קירור, אנחנו נמצאים פה במשרדים שלנו באלבמה רנטל מנג'ר, אז נמצא איתנו גיל. היי, בוקר טוב. בוקר טוב. רכש דרכנו, האמת שאביב רכש דרכנו לפני כמה שנים מספר נכסים, והוא ככה בא להתרשם ולראות. הייתי שמח לשמוע ממך, עד כה אתה נמצא פה ממש יחסית זמן קצר, נסעת לבתים, הסתובבת, עוד מעט לראות עוד פרויקטים שלנו. אתה נכנסת פה למשרד, ראיתי קצת את אנשי הצוות. מה ההתרשמות הראשונית שלך, מה אתה חש? קודם כל ההתרשמות מאוד, מאוד נהנית עם הסיור פה. כל השכונה מאוד פסטורלית, מאוד מאוד יפה. הבתים מאוד מאוד מתוחזקים יפה, הבתים הם כמובן הם חדשים והם ממש יפים. אזור ממש מדהים. גם המשרדים פה איכו אותי בצורה נהדרת וגם משרדים נראים רצוניים גדולים. אני מאוד מאוד שמחתי לבוא לכאן ולראות את האזור. מה היית אומר למשקיע הישראלי שנמצא בישראל ושוקל להשקיע? האם היית ממליץ מההתרשמות שלך, מהצוות, מהאנשים, ממה שהצלחת לראות עד כה? מה תחושת הבטן שלך? אני חושב ש... קודם כל, יש לנו ניסיון כבר במקום אחר, בקליבלנד. ניסיון לא טוב. אני אומר לכם, זה ניסיון, אם אתם רוצים, יש לנו את אנחנו דרך גיל תצרו איתנו קשר, אספר לכם מה היה לנו בקליבלנד. סיפור פה... אנחנו לא קשורים לעסקה. לא קשורים לקליבלנד, אבל העסקה פה היא הרבה יותר אטרקטיבית, הרבה יותר טובה. יש לנו גם תשואה הרבה יותר גבוהה מהעסקה פה מאשר בעסקה. בקליבלנד זה מדובר על בתים ישנים שרכשת? בתים ישנים, וגם יש לנו בעיה של מיסים מאוד גבוהים, ופה המיסים מאוד נמוכים, מיסי עירייה. יש לנו עוד מלא בעיות שם, ופה קודם כל הבתים חלשים, בתים יפים, אזור יפה. אני הייתי ממליץ, מי שרוצה להשקיע בארצות הברית, שישקיע פה. תודה רבה לך, נעשה מנצח חברים, גיל טוריאל, Safe Future.